אנשים, מה קורה זאת שופם? אני מיכל, היום אני אעשה לכם סקירה של קופסה שקוראים לה ביוטי בוקס, שאולי חלקכם מכירים אותה כבר. אם אני לא טועה, היא בעצם זה גלוסי בוקס, פשוט שינו לזה את השם ולא יודעת, עשו עם זה כמה שינויים. בעבר אני עשיתי מלא סקירות של גלוסי בוקס, אבל עכשיו זה ביוטי בוקס. אז בואו נתחיל, אני קיבלתי את החבילה וכן, אני אפתח אותם מול העיניים שלכם עכשיו. כרגיל, אני לא משקרת, הם שלחו לי את זה לסקירה. כל הפרטים על הקופסה יהיו בקופסת המידע למטה. וכן, אני זאת אומרת, קיבלתי את זה חינם, אני עומדת להגיד לכם רק את האמת על הקופסה הזאת. אז מי שלא מאמין, שלא יאמין. אז אני פותחת אותה ווואפה. טוב, זה, כן, זה מזכיר כל קופסת יופי, שבעצם ככה בדרך כלל ונפתח את זה נורמלי, וכן, ויש לנו פה את ה, אם אני לא טועה, זה הכרטיסייה. אז וואו, נראה שווה, ואני פשוט מסתכלת כבר פה, ואני חושבת שזה, כן, בוא נתחיל. אני חייבת להגיד שהעיצוב מאוד חמוד, פה יש להם את כל ה... יענו אינסטגרם, פייסבוק, בלה בלה בלה. אבל הקופסה הזאת לא כזאת, לא אהבתי את הצבעים. בוא נגיד שהגלוסי בוקס היה לקופסאות, אם אתם רואים פה. לא משנה, יש לי פה מלא קופסאות של גלוסי בוקס שעד היום שמרתי, שהעיצוב שלהם מאלף, והעיצוב של זה מאוד פשוט, ולא אהבתי. אז כן, גם פה כרגיל יש פה מדבקה. ואני פשוט אפתח את זה. אני אקרא את זה אם יורשה לכם. וואה. טוב, אז ככה בעצם הם שמו את זה בפנים. מאוד יפה, אני חייבת לומר. דבר ראשון שאני רואה זה הקרבן בוסם, שזה ניחור, איפה זה הקרבן בוסם? קרבן, כן. זה דוגמית של בוסם קטנטנה. בסדר, אני כבר לא כל כך מתלהבת מדוגמיות של בשמים. בוא נריח לראות אם זה בכלל שווה את הריח. וואו, יש איזה ריח ממש ממש מתוק. מה זה מתאר? מה זה? זה ניחוח קליל אביבי ורענן. בלה בלה בלה, זה שילוב גם של פירות וגם פרחים, לימון איטלקי, פרח אדמונית, יקינטון, מעסק ואמבר, או איך שלא אומרים את זה. אם הייתי שמה על עצמי את הבוסם הזה, לגמרי כן, זה ריחות שבדרך כלל אני לא שמה על עצמי, אבל זה ממש מתוק וטעים, אני לא יודעת, זה וואו. בגודל של 50 מיל זה 320, ובגודל של 100 מיל זה עולה 410, מאוד יקר, לא הייתי קונה. אני חושבת שהריח הזה ממש מתאים לקיץ. טוב, הדבר הבא שאני רואה פה זה שסיידו, זה בעצם קרם לחוט. איפה? אם אני לא טועה, זה הדוגמית הקטנה הזאת. כן, בוא נראה. טוב, אז זה בבקבוקון קטנטן, זה בעצם קרם לחוט רגיל, בלי SPF, בגודל מלא זה 455 שקל, לא הייתי קונה את זה בסכום כזה, זה מופרע לגמרי, אבל שסיידו זה חברה איכותית, אז... אבל אני עדיין, אם לומר את האמת, בכל זאת אני פתט, נה נה נה, לא סתם. אני פשוט לא בן אדם שקונה דברים כל כך יקרים. כן, זה באמת נמרח מאוד בקלות, ו... וואי, זה מאוד... זה לחוטי בקטע של... יש לזה גם ריח טוב. זה נמרח כמו שמן. ממש ככה. והדבר הבא שאני הכי מתלהבת ממנו בקופסה הזאת, כי כבר הסתכלתי לראות מה יש פה, אם אתם רואים, כן כן, זה מסקרה, ואני מתה על מסקרות, וזה מסקרה מבורז'ואה. אז זה בעצם המסקרה הסגולה שלהם. המסקרה הזאת בגודל מלא היא עולה 79 שקל, 80 שקל בקיצור. אני מקווה רק שזה לא בצבע סגול, כי... אני לא
אמרח סגול על הריסים שלי. אלא אם כן זה פורים. זה בעצם הסדרה של הווליום גלמר מקס הולידייז. בואו נפתח. אוי, זה סגול. טוב, המברשת מאוד מאוד גדולה. כן, מסקרה סגולה. טוב, זה משהו חדש שנתקלתי בו. משהו מיוחד בקולקציית האיפור שלי. כן, מאכזב שזה סגול, רציתי שחור. אבל קצת להשתגע, קצת ליידי גאגה בחיים, לא יזיק לאף אחד. לא. יש לי חברה שאוהבת לשים מסקרה כחולה, וזה ממש יפה עליה. טוב, הדבר הבא שאני רואה פה זה פרימייר קרם עיניים. זה בעצם הדוגמית הקטנטונת הזאת. ממריץ את קצב התחדשות האור, כן, בעצם. וזה לאנטי אייג'ינג, כן, משהו שלא מתאים לי כי אני רק בת 20, ואפילו שאתם חושבים שאני זקנה, אני צעירה, אני עדיין ילדה. אפילו אני מתנהגת כמו ילדה. זה עולה 299 בגודל שלו. לא בגודל הזה, בגודל המלא. בוא לא נסחף. אז בסדר, זה נגד קמטים ואני פשוט לא אשים את זה. אז אולי זה יפגוש את אימא שלי. אולי. והדבר האחרון שאני רואה פה זה סבון של פעם, שזה בעצם מהחברה סבון, וזה חלב גוף שבגודל המלא זה 98 שקל. אני חייבת להגיד שהאריזה, אני תמיד חייבת להגיד, אם שמתם לב, האריזה מאוד יפה. מאוד. בואו נראה אם גם התחליב עצמו יפה על האור, סתם לא. וואו. גם הבקבוק עצמו, ממש אהבתי את העיצוב, נראה יוקרתי כזה. ובואו נפתח את זה. בוניטה בביטה עם חומוס. וואו, וואו, איך אני אוהבת איך שזה נמרח. וואו, זה ממש כיפי, זה נעים. וואו, טוב, ריח, לא התעלפתי. הריחות של זה, זה ריח מאוד חמוץ. אז זה בעצם מבוסס על שמן שקדים, וכן, זהו. מה הריח של זה? זה בריח גרין רוז. זהו, לא נשאר יותר כלום. בקיצור, אני מקווה שנהנתם מהסקירה. שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסקירות הבאות. ביי אוש!